اليوم انا بمارس مهنه السرد، مش اي حدا يقدر يمارس مهنه السرد. وكذلك الامر انتم بنات عربيات اول مره يركبن، الحريه وكل الثقه على ايش يقولها بالعربي؟ ايش بالعربي؟ لا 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 يمكن تساوي كل شيء بالحياة وكل شيء طبعاً بإيدك أنت، أنت اللي تقرر حياتك، مصير حياتك. فعشان هيك راح نعمل مبادرة من رقمجة كوب الأمواج، وهاي المبادرة راح نكون إحنا كلنا يدي واحدة. تكيوت خمامي. هاي בת הים ג'אפר. בת הים ששברה כל הסטיגמות על האישה. עשתה כל דברים שבמגזר לא מסכימים שעושים, האישה עושה אותה. אני שברתי הכל. עשיתי, שיחקתי כדורגל. אני דגה בים, אני הרמתי משקולות, הכל עשיתי, מה לא עשיתי, הכל עשיתי. מחוף הים בג'אסר נמשיך לארון של אמנה כנענה בכפר קרה. פדלו, פדלו, ברוכות הבאות, פדלו לעמותה, עמנה כנענה. ראיתי אישה בתוך המטבח כל החיים שלה, אני אמרתי וואו, למה לא לתת לה מודעות חדשה? אז הידע שלי ניצלתי אותו בתוך הבית שלי. פתחתי את הלב ופתחתי את הבית והזמנתי את הנשים. נכנסתי אותה למקום כל כך מיוחד. קראתי לו אחלה אוניברסיטה חברתית. אנחנו לומדות במעגלים. דרך מומחים, דרך מקצועים מלמדים אותנו. נשים יוצאות החוצה. כל אחד חוזר את הביתה. מסביב לשולחן מספרת מה היא למדה. וככה אני הרגשתי שאני הפכתי את הנשים להיות שגרירות למודעות החדשה. איפה היום את רואה את התפקיד של העמותה ואת הפעילות שלך כפעילה חברתית בכלל בנושא של יהודים ערבים והתגייסות למען קידום השלום? את העמות, שהקמתי את העמותה ב-2004, קודם כל מה שחשוב לי, מעמד האישה הערבייה. פעם הייתי בתל אביב. ראיתי וואו, כל היהודיות במסעדות, אמרתי ורדי, אין להן מחוות, אין סירים, לא מבשלות. כשחזרתי הביתה, אמרתי, בא לי לעשות מין פרויקט חדש, נשים מבשלות שלום. ועשיתי את זה, 6 נשים בכפר קרע, 6 נשים בברדס חנה. והתחלנו את המרתון, פעם כאן ופעם שם. אנחנו לא מבשלות רק אוכל, אנחנו מבשלות דיאלוג, כדי להכיר את האחר, ולקבל אותו ולהזדהות אותו. כל מה שאני מחברת בין נשים, בתוך הארון שלי, בתוך החדר הזה, אני מורידה את הדעות הקדומות על שנינו, כנשים יהודיות וערביות. זה העצמה, את לא יכולה להגיד העצמה רק ללמד א' ב' ג', לא. יש דעות קדומות על שנינו, שתי חברות, חברות. אז אני צריכה להוריד אותם. איך היום עמותת למענך היא אחד העמותות שמאמינה בחיים משותפים, והיא מרימה את הדגל של חיים משותפים. אין לנו מנוס. בשכונת ג'בל מוקבר במזרח ירושלים מתקיימות מזה מספר שנים סדנאות העצמה לנשים. מה זה בשבילך העצמה? העצמה זה פשוט להעניק לאישה כלים שיביאו אותה מנקודה מסוימת להצלחה, הצלחה שהיא מגדילה לעצמה. את יכולה לספר קצת על הסדנה ואיך אתם עושות את זה בסדנה? אוקיי, הסדנה הספציפית הזאת, שהיא הייתה שני מפגשים, זה התחיל מכל העניין של להגדיל, לתחום את החלום שלך, מה זה חלום בשבילך, לתרגם אותו לחזון ולמטרות, ליעדים מדויקים, ולהתחבר לחוזקות שלך. אוהל אישי תקוויה,
وزراعة أسس سليمة لأي إشي بالحياة. وفي في يعني كثير إحنا نساء يعني خصوصي مثلاً أنا ما درستش ما فوتش جامعات إشي، فأنا بطمح إنه النسوان يكون معهم شهادات عليا من جامعات، لأن هذا بأثر على حياتهم، بأثر نتائج إيجابية في بيوتهم برضو، ولهم بصقل الشخصية، تمكين صقل لشخصية المرأة وإعطاء المرأة أشياء هي بدها إياها بس مش عارفة كيف توصل لها. בערערה מתקחות 20 נשים גינה קהילתית על חלקה נטושה שהכשירו בעצמן. את הגידולים האורגניים הן מוכרות לאנשי הכפר, והכסף שנכנס חוזר לגינה ולקהילה. את הפרויקט מובילה אנהר מסעורי. החזון שלי או של המחלקה לקידום מעמד האישה הוא לייצר מקומות העסקה לנשים, במיוחד לנשים שהן לא הזדמן להן לרכוש השכלה גבוהה, או יש להן מקצוע או יש להן עבודה. ובאמת הקבוצה הזו היא מאוד רצינית, מאוד שאפתנית, ורוצות באמת להיות חלק מהחברה ולתרום לחברה. ואחרי כל ההכשרות שכבר עברו, רצו לממש אותה. והיה החלום שלהם, וזה כאילו חלק מהחזון שלי, הוא באמת לייצר משהו בחברה למען החברה. והמחשבה שלנו הייתה מאוד מאוד רחבה, ועדיין המחשבה שלנו היא מאוד רחבה, היא להקים מקום, גינה קהלתית, גינה שמייצרת ירקות בצורה אורגנית, למכור לאנשים. במקום שיהיה חנות לתבלינים, אנחנו גם רוצות להקים סדנאות יצירה כמו סדנת נרם, אריגה, סריגה, גם קליעת קשים והמון המון סדנאות שאנחנו כבר בשירות לזה. מה זה עושה לכן כנשים? כל הרעיון הזה בעצם של נתינה. נתינה זה נותן לי שמחה, זה מעצים אותנו, מעצים את המקום שלנו בכפר. אתמול ההפגנה בג'לג'וליה, כל התפקיד שלי ושל עוד כמה נשים שכבר מובילות התארגנויות של נשים ברמה המקומית, זה לתמוך בהם. קודם כל לשלוח את כל הקרוזים לפני, לתמוך בהם, לעזור להם איך להתכונן, להיות שמה. להתחיל לצעוק, ואז הן טובות כוח, ואז הן לוקחות את המגפון ומתחילות לצעוק. וזה כזה אתמול, אפרופו העצמה ואפרופו... אז זה לדעתי גם עוד סוג של... מה זה לדעתי? זה באמת ככה. זה להיות שמה ולדחוף קצת מאחורה ולהוביל לפעמים, ולהיות בצד שצריך, וככה בעצם מתחילה להתפתח גם מנהיגות מקומית. נשית. לנו זה בעצם אנחנו מאמינות שפעילות קהילתית מקומית והתארגנות קהילתית מקומית מחזקת מנהיגות קהילתית מקומית, וברגע שמחזקים מנהיגות קהילתית מקומית אפשר באמת להגיע גם למוקדי קבלת ההחלטות, לפוליטיקה המקומית, ומשם הכל מתחיל ומתפתח ומתקדם. חבר קהילות מוחלשות מקומיות, פריפריאליות, יהודיות וערביות, במטרה לבנות את המדינה כמקום צודק יותר, בטוח יותר וטוב יותר לכולם.